פקקת ורידים משמעותה נוכחותו של קריש דם באחד מוורידי הגוף העמוקים, הנוצר בדרך כלל בווריד גדול בגפיים התחתונות. פקקת ורידים עמוקים עלולה לגרום לסיבוך, דוגמת תסחיף ריאתי, מצב בריאותי מסוכן המחייב טיפול מיידי. על פקקת ורידים, מאפייניה ודרכי הטיפול, בסרטון הבא. DVT, Deep Vein Thrombosis, פקקת של הוורידים העמוקים. זה מחלה מאוד שכיחה, שיכולה לבוא במיוחד בגילים המבוגרים, שבו בעצם נוצר קריש, טרומבוס, כאשר הקריש הזה יכול להיווצר בהמון כלי דם, אבל אנחנו מדברים על קריש שנוצר בכלי הדם הוורידיים. לרוב זה נוצר ברגליים, אבל יכול להיות גם DVT, קריש בכלי הדם הוורידיים, גם בידיים וגם בוורידים אחרים. הסכנה העיקרית של הקרישים האלה זה שהם יזוזו מהמקום שלהם, ובעצם הם נעים יחד עם זרם הדם הוורידי, וכל הדם הוורידי עובר דרך הלב לכיוון הריאות בשביל לקבל חמצן, ובריאות הקרישים האלה יכולים להיתקע וליצור תמונה שנקראת תסחיף ריאתי. פולמונרי אמבוליזם, שזה נשמע כמו התקף ריאות, שזה מצב שהוא בהחלט מסוכן לחיים. הסיבה להיווצרות ה-DVT הזה ברגליים, ואחר כך הסכנה שזה יזוז לריאות, יכולה להיות מסיבות שונות. לרוב זה בא כתוצאה מחשיפה לכל מיני מצבים שבהם יש נטייה לקרישה, כמו לדוגמה ניתוחים, או חלילה טראומה, או יש מצבים של תרופות מסוימות, ובמיוחד אנחנו מדברים על תרופות הורמונליות, לעתים זה הורמונים למניעת הריון, או הריון עצמו, לפעמים מצבים כמו טיסה ארוכה או חוסר תנועתיות ממושכת, או סתם שכיבה בבית חולים עקב מחלה קשה. כל אלה מצבים שיכולים לגרום להיווצרות של קרישים ברגליים, ואמרנו אותם קרישים יכולים לזוז לכיוון הריאות ולהוות סכנה לחיים. מה אנחנו עושים? איך אנחנו מזהים אבל לפני זה? אנחנו מזהים את המחלה כאשר היא נמצאת ברגליים, על ידי זה שיש כאבים ברגליים. בדרך כלל הכאבים מופיעים מתחת לברך בחלק האחורי של הרגל. הרגל יכולה להיות אדומה, יכולה להיות נפוחה, אבל יכולה להיות גם בלי כל התמונה המלאה הזאת. כאשר הקריש הזה מגיע לריאות, כמובן שהתמונה נעשית דרמטית יותר, וזה יכול להתבטא בקוצר נשימה ולפעמים בגניחה של דם. מה צריך לעשות שמזהים דבר כזה? כמובן שצריך לבוא לעזרה רפואית מוקדם ככל האפשר. וכאשר אנחנו נאבחן את הקריש ברגליים או את הקריש בריאות, כמובן שצריך לתת טיפול תרופתי ללא דיחוי. העיקר של הטיפול התרופתי זה אותן תרופות שנועדות בעצם להוריד את מנגנון הקרישה. לעתים אנחנו קוראים להם קצת בטעות דילול דם, כי הם לא מדללות באמת את הדם. לאחרונה יש לנו גם טיפולים חדשים יותר. וישנם טיפולים חדשים שמיד מתחילים בתרופות האלה דרך הפה, ואותם לוקחים מההתחלה ועד הסוף. כאמור, שאלה למה הקריש נוצר. אם הקריש נוצר כתוצאה מניתוח או טראומה, בדרך כלל אנחנו לוקחים את התרופות האלה מספר חודשים בודד. במידה והתרופות והקריש הזה נוצר שלא בגלל איזשהו גורם חיצוני כמו ניתוח, אנחנו עשויים לקחת את התרופות האלה גם לתרופת זמן ממושכת של שנים רבות.